מה שמעתי על האקשן? מישהו חטף את כיף לב? כן. וואו. בגלל זה דודי שלח אותי להחליף את שקד. טוב, בוא תחליף אותי. מה זה? למה זרק דם לפח? אין לך שזאת אני? זה בטח שקד או גאו לאחות שלקחה את המנות דם. בטח זו מנה פגומה. בואי נראה. בונה, זה המספר תעודת זהות של אמא שלי. למה אתה יודע את המספר תעודת זהות של אמא שלך? למדתי בעל פה למקרה שאני אצטרך לזה איפשהו הור... לא משנה. היא הייתה פה היום. בטח היא החליטה לתרום דם. איזה מוזר. טוב, זה כנראה טעות. אני אתקן את גאולה.